טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ברכת מועדים לשמחה וחג שמח לכולם, שלום עליכם. היום לעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס גוג ומגוג. גוג ומגוג הוא נושא חשוב, חזיון של אחרית הימים, המלחמה האחרונה שתתקיים בעולם ובבריאה. מלחמת גוג ומגוג. הנלחמים 70 אומות כנגד עם ישראל, הלוחם הקדוש ברוך הוא, והוא הנוצח, ואכן כך. פרטים רבים בנושא הזה, רבים ורבים מאוד. כל המקורות שאנחנו נמסור, כולם מקורות תורניים, מתוך התורה, מתוך דברי חז"ל, והם סובבים על דברי הזוהר הקדוש בקונטרס הזה שלפניכם, גוג ומגוג. מספר פרטים אני אמסור מראש, ידיעות מה נלמד בשיעור. דוגמה, מי הוא הממציא של הרובוט הראשון בעולם? זה מעניין. באיזה מלחמה השתתפו 2.6 מיליארד בני אדם? איפה עתיד להיות הבית הקברות הכי גדול בעולם? איך תראה הכנרת לעתיד לבוא? מה לא חזתה בבא ונגה בולגרית שחזתה את מלחמת העולם השנייה ועשו אותה אלילה ולנו יש בה תורה? וכן, מה התפקיד של הישמעאלים במלחמת גוג ומגוג? מי יענש בנשירת איברים? והאם תהיה תחיית המתים להיטלר ואייכמן ימח שמם וזכרם לעתיד לבוא? ואם תהיה תחיית המתים, למה? מי יזכה בתור גבר ובתור אישה לשרוד את כל החוויות האלה, את כל המעברים האלה, את כל המלחמה הזאת של גוג ומגוג, עם רעידת אדמה ברעש ובעוצמה שלא נמדד לקוטר בסולם איוב, קרי ריכטר? כל אלו בעזר השם יתברך ומצוות מסוגלות כדי שנוכל להינצל מהם לפנינו בשיעור. אם ירצה השם, נתחיל בעזר השם יתברך. גוג ומגוג, כשאנחנו אומרים גוג ומגוג, מה זה בכלל? מה זה גוג? מה זה מגוג? עצם השם הזה גוג, מגוג, גוגו, זה קצת מפחיד. בספר יחזקאל פרק ל"ח כתוב, הנני אליך גוג, ושם כתוב גוג ארץ המגוג. רש"י אומר גוג זה שם המלך, זה שם של אדם, הוא המלך, והשם שלו זה גוג, לא גוגו, רק גוג. והאומה נקראת מגוג. אם כן, המלך גוג והאומה מגוג. מאיפה הם יוצאים ומה היחס של גוג ומגוג האלו? בפרשת נוח כתוב, ואלה תולדות נוח, הבן השלישי נקרא יפת. בני יפת, גומר ומגוג. אם כן, אחד מהבנים של יפת נקרא מגוג. רש"י פירש לנו גוג הוא המלך והאומה היא מגוג, שמתייחסת לזרעו של יפת. אבל רבנו אברבנאל סובר אחרת. לא כמו רש"י שגוג זה המלך והאומה זה מגוג, אלא שהאומה זה גוג והאומה, האומה זה גוג, והארץ, מחוז הארץ, זה נקרא מגוג. יש מקום בעולם ששמו מגוג. לענייננו, אין חולק שהמלכות הזאת, גוג ומגוג, מתייחסים ליפת, מזרעו של נוח. רק שרש"י אומר שם המלך הוא גוג, והאומה זה מגוג, ואברבנאל אומר שם המלך, אנחנו לא יודעים, זה יכול להיות איזה שם שהוא אחר שאנחנו לא יודעים, אבל שם האומה זה גוג והארץ נקראת מגוג. כללות העניין של גוג ומגוג מפורש במדרש תנחומה, פרשת קורח. גוג ומגוג גימטריה 70. גוג יוצא לנו בחשבון 12. מגוג ומגוג יוצא לנו 58. 12 ו-58, 70, לאורות ש-70 אומות העולם, שזה כללות כל העולם כולו, הגויים,
עולים לצאת למלחמה. כשאנחנו מדברים על כללות כל 70 אומות העולם, זאת אומרת, בראשם זה האסלאם והנצרות, הישמעאלים והאדומיים. הם כללות 70 אומות, ועליהם יושב גוג, כולם עולים למלחמה סביב ירושלים. כל העולם כולו הגוי. מאיפה הם באים? מאיפה מגיע גוג? המדרש אומר במדרש רבה פרשת צו, לכשיתעורר גוג הנתון בצפון ויבוא ויפול בדרום, שנאמר בספר יחזקאל, ושובבתיך ושישעתיך ועלתיך מירכתי צפון. הוא עתיד לעלות מצפון העולם. טוב, איפה זה היום בצפון? איפה נמצא הגוג הזה היום בצפון? אולי אנחנו נתקיף אותו לפני שיתקיף אותנו. תגיד לי איפה המיקום שלו. מדרש חזל פלא פלאים מובא בספר צרור המור בשם רבי דוד קמחי, זה רבנו הרד"ק. אלכסנדר מוקדון, כידוע לנו, היה אחד המלכים שכמעט כבשו את כל העולם כולו. בסוף מת בן 32, אבל כבש כמעט את כל העולם. אלכסנדרוס מוקדון תפס את גוג ומגוג והסגיר אותם בהרים גדולים וגבוהים, שאין להרים האלה שום מוצא, רק ממקום אחד. מקום סגור מכל פינה, הערים האלה, רק ממקום אחד אפשר לצאת. נו, אז איך הוא סגר אותם? באותו מקום שאפשר לצאת, בנה אלכסנדר בניין חזק וחומות של ברזל שלא יוכלו לצאת. אבל תגיד, אולי הם יפרצו את החומה ויצאו. מאסר עולם, פעם יצאו. באותה חומה עשה אלכסנדר סמוקדון בחוכמה גדולה, לא מכישוף, אלא בחוכמה גדולה, אנשים מברזל שהם מקים בחומה במיני פטישים וקרדומות, באופן שלא יצאו מלעולם. וזה הבניין לא יארס ולא ייפתח עד גואל צדק. זאת אומרת, אלכסנדר תפס את גוג ומגוג, הכניס אותם באיזה מקום, באיזה הר בצפון העולם, סגור משלושה עברים, בעבר שהוא כן פתוח הוא בונה חומה של ברזל, בחומה של ברזל הזה הוא עושה אנשים שהם רובוטים מברזל, והם עומדים שם ומכים באופי של החומה כלפי פנימה כל הזמן עם כלי ברזל, ואלה שנמצאים בפנים חושבים כל הזמן שבונים את החומה ומחזקים אותה כל הזמן, חושבים שמישהו עובד כל הזמן משפץ את החומה, יש שוטרים, יש חיילים מסביב, וזה באמת לא בני אדם אלא רובוטים מברזל שנמצאים באופי החומה, והם עומדים בקיר היחידי שיש מעבר אחרי הערים האלה. לעתיד לבוא כתוב בפסוק ביחזקאל, ונהרסו הערים וכל חומה לארץ תיפול. כתבו המפרשים, כל חומה לארץ תיפול, זוהי החומת ברזל החוסמת את גוג ומגוג שלא יוכלו לצאת. ואז הם עתידים לצאת, כי נהרסו הערים וכל חומה לארץ תיפול, ואז הם יצאו ויאספו עמם את כל אומות העולם ויעלו להילחם כנגד ירושלים. המדרש הזה שאמרתי לפניכם, שאלכסנדרוס מוקדון סגר אותם, מובא בהרבה מפרשים, ברבנו אברבנאל על ספר יחזקאל, בספר צרור המור לרבי אברהם סבא, בספר זכר דוד של רבי דוד ממודינה בשם רבנו הרד"ק, וגם באוצר יד החיים ועוד בהרבה ספרים. לענייננו, הם לא יכולים לצאת עד שהגיע הזמן שיקבע הקדוש ברוך הוא, ואז כשהם יוצאים הם עולים עם כל 70 אומות העולם למלחמה בירושלים. מה מניין החיילים? הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק א מספרת לנו ששלושה מלחמות גדולות היו בעולם, ושלושתם המניין של החיילים שווים אחד לשני. הראשונה, אברהם אבינו, כאשר הוא יוצא למלחמה כנגד ארבעה מלכים, אברהם אבינו יוצא למלחמה כנגדם. השנייה, מלחמת סנחריב, כשעלה על חזקיהו מלך יהודה. והשלישית, זו מלחמת גוג ומגוג,
אומרת הגמרא, החיילים שבאו כנגד אברהם, סנחריב שבא כנגד חזקיהו, ואלו החיילים של גוג ומגוג שבאים כנגד ירושלים, כל החיילים בשלושת המלחמות האלה, המספר שלהם אחיד. מה המספר שלהם? אומרת הגמרא, אתה יכול ללמוד ממלחמת סנחריב, שעליו יש לנו פירוש ברור. שם עלו 45 אלף בני מלכים שישבו בקרונות של זהב. להראות שהם כל כך פתוחים ונוצחים, זה 45 אלף בני מלכים. 80 אלף גיבורים לבושי שריון. זאת אומרת, הם רצו להראות שאנחנו כל כך חזקים, שיכולים ללכת את כל הדרך לבושים שריון, ולא רק כשאנחנו יוצאים לקרב אנחנו לובשים את השריון, אלא זה לא מפריע לנו בכלל הבגדים האלה. 80 אלף לבושי שריון, והשלישיים 60 אלף אחוזי חרב רצים. עכשיו אם אנחנו נמנה 45 אלף בני מלכים ו-80 אלף לבושי שריון ו-60 אלף אחוזי חרב, נגיע ל-185 אלף ראשי גייסות. זאת אומרת, כל אחד מפקד, שאם תרצה תקרא לו תת אלוף, סגן אלוף, אלה 185 אלף שעלו. אומרת הגמרא, אם אתה רוצה לדעת את הסך הכולל של כולם, כמה חיילים היו, אלה הרי רק מפקדים, אומרת הגמרא, הסך הכולל 260 ריבו אלפים, חסר אחד. אם נתרגם את זה לדברנו, זה 2,600,000,000 חייל, חסר בן אדם אחד. 2,600,000,000 חייל, חסר חייל אחד. הם עלו על אברהם אבינו וניצח אותם, הם עלו על חזקיהו המלך במלחמת סנחריב והקדוש ברוך הוא עקה אותם, והם עתידים לעלות עם גוג ומגוג סביב ירושלים במלחמה העתידה. המדרש אומר, מדרש ילקוט שמעוני בספר זכריה, שלושה פעמים גוג ומגוג באים על ירושלים. איפה שלושה פעמים? איך זה יקרה? בספר לב אליהו כותב בשם הרב אלחנן וסרמן, שאמר בשם רבנו החפץ חיים, מה שאמרו חז"ל, שעולים שלושה פעמים, התחלקו לשלושה חלוקות. החלוקה הראשונה, זוהי מלחמת העולם הראשונה. החלוקה השנייה, זוהי מלחמת העולם השנייה, שהמלחמת העולם הראשונה הייתה כאפס כנגדה. והחלוקה השלישית, זו המלחמה האחרונה, שכל מה שהיה לפני כן היה משחק ילדים. אם כן, המלחמה האחרונה היא מלחמת עולם. מלחמת עולם הראשונה, השנייה והשלישית, כולם הם חלוקות של מלחמות גוג ומגוג. יש לנו לזה מעין ראיה גם כן במדרש בילקוט מובא על הפסוק בן היפת, גומר ומגוג. אומר המדרש, מגוג זוג אפריקי וגרמניה. גרמניה נמשלת במדרש למגוג. ואם רבנו החפץ חיים אומר שהם מתחלקים למלחמת העולם הראשונה, השנייה והשלישית, ראינו את הגרמנים כבר במלחמת העולם השנייה. לפנינו, לפי דברים אלו, יוצא שצפויה מלחמת עולם שלישית. אם תרצה תחלק אותה מהשלושניים שקדמו, אם תרצה תכליל אותה בפני עצמה, אבל עתידה להיות מלחמה, היא עדיין לא הייתה. דברי הנביאים עדיין לא התקיימו, היא צפויה להיות. כמה זמן היא תארך? הרב של ירושלים, של העדה החרדית, הרב משה שטרנבוך שליטה, בספרו דמה שתשוב, כותב כך, הגאון הרב יחזקאל אברמסקי זצ"ל אמר לי בשם תלמיד הגאון מווילנה, שקבלה בידו מהגאון מווילנה, שהיורצייט שלו זה בימים האלה, שהמלחמה הזאת תארך 12 דקות בלבד. במהלכה שליש מתושבי העולם יהרגו, שליש ייפצעו ושליש ישרדו ללא פגע.
12 דקות, את זה אומר לפני כ-200 שנה רבנו הגאון מווילנה. לפני 200 שנה, אז לא היה לא אטום ולא ביולוגי ולא כימי ולא גרעיני ולא אבטיח. את זה אומר רבנו הגאון מווילנה, 12 דקות תארך המלחמה. יש, אני יודע, במאמר המוסגר אומר לכם, מקובלים אחרים בדורנו, שיש קבלה בידם שזה יארך 20 דקות. אבל יותר מזה לא שמעתי. 12 או 20 דקות תארך כל המלחמה הזאת. במהלכה, שליש מהעולם, לא מארץ ישראל, מהעולם, אתה יודע כמה יש לך ג'וקים בסין ויפן? ככל הים. כמה באוכלוסיית העולם כוללת? שליש מהעולם ימותו. שליש מהעולם ייפצעו. נכים. שליש יישארו. נלמד בהמשך השיעור מה נעשה בשביל להישאר בעזר השם יתברך. כשאמרנו שהמלחמה הזאת תארך 12 דקות, המלחמה תארך 12 דקות, אבל אלו שיפצעו במלחמה, המכה הראשונה תהיה ב-12 דקות, אבל התגוללות הפציעות יימשך 12 חודשים, שנה, עד שיגמרו הפצועים, יגמרו להיפצע הפצועים מהתהליך של ה-12 דקות האלו. זה כבר מפורש במשנה מפורשת, מסכת עדיות. המשנה מסכת עדיות פרק ב' משנה י' אומרת, משפט גוג ומגוג 12 חודש. פירש רבנו הראב"ד שם, מתחילת מכתם ועד סופו 12 חודש שהם נימוקים והולכים. זאת אומרת, המכה תיקח 12 דקות, אבל ההשלכות שלה, שיפגעו בני אדם, וזה ימצא את עצמו אחרי חודשיים, פתאום שהוא פצוע מלפני חודשיים, וזה וכן הלאה, זה 12 חודש. מלחמה בעל סדר גודל כזאת, היא באמת מלחמת עולם שלישית, ונשים לב, אחריה כבר לא יהיו יותר מלחמות, כפי שנראה בהמשך השיעור. זו המלחמה האחרונה. מי שיוזם אותה זה הקדוש ברוך הוא. בנביא כתוב שהוא מכריח את גוג ומגוג לעלות על ירושלים עם כל האומות. מה המטרה של המלחמה הזאת? אם נקבץ מכל דברי הפסוקים והמפרשים את המסקנות, חמישה טעמים, חמישה מטרות יש למלחמה הזאת. הראשונה, מה שאנו אומרים בתפילות של ימים נוראים, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. יגיע הזמן שנעמוד על הנושא הזה בהמשך השיעור, שכל הרע והקליפות צריכים להיחלות מהעולם, והבירור של הרע יעשה במלחמה הזאת, כפי שנרחיב בהמשך אם ירצה השם. המטרה השנייה היא, והיה השם למלך וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוהי ישראל מלך. התגלות כבודו יתברך. הראשונה זה ביטול הקליפות, השנייה אפילו הגויים, אפילו הכופרים, כולם פה אחד יאמרו השם הוא המלך, אין מציאות אחרת לנצח אלא רק אתה. המטרה השלישית זה נקמה בגויים על כל הסבל והצער שעשו לנו הגויים עד היום. עתיד הקדוש ברוך הוא לפרוע בהם במכות קשות, כפי שנראה בהמשך במלחמה זו. קרוב לזה, והיא המטרה הרביעית, כל הכסף והזהב ששדדו מאיתנו הגויים במשך הגלויות, עתידים אנו לשלול מכל האויבים האלה במשך המלחמה הזאת. עד שהנביא אומר שרק מכלי הנשק שהם יעלו להילחם בנו, אנחנו לא נצטרך לקחת עצים ולחטוב מהיער 7 שנים. יספיק לנו רק העצים שהם יביאו איתם למלחמה. אם כן, לקחת שלל מהם, זו המטרה הרביעית. והחמישית והאחרונה, שקשורה יותר לנו והיא באמת מפחידה, לא פשוטה, וצרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב.
אנחנו היהודים שנשאר, מי יישאר? מי שיזכה להזדכך, מי שיזכה להחזיק והיה נותר בציון והנשאר בירושלים קדוש, יאמר לו. מי שלא ינגן ויפסח על שני הסעיפים, רגל בחוץ מהדת ורגל בפנים הדת, או שאתה שם או שאתה פה, זה מה שיקרה. הבחינה הזאת, אם כן, חמישה מטרות למלחמה: א', תעביר ממשלת זדון מן הארץ, עברת הקליפות; ב', גילוי אלוקות והיה השם למלך, כולם יכירו שהשם אחד ושמו אחד; ג', נקמה בגויים; ד', השלל והמלכוח והביזה שהם גנבו מאיתנו נחזיר חזרה; והאחרון, החמישי, הצירוף וההבחנה, מי שייך לקדוש ברוך הוא, מי נתאר ועוזב את כל השאר והולך אחר בורא עולם למרות כל הניסיונות שיהיו, ומי פשוט עוזב והולך לחלק הקליפה. במלחמה הזאת, כפי שאמרנו, הלוחם הוא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. הקדוש ברוך הוא ירד להילחם עבורנו. אומרים חז"ל, לא מצינו מיום בריאת העולם ועד מלחמה זו מלחמה שכל 70 אומות העולם נלחמים בישראל וישראל מנצחים. רק המלחמה הזאת, זו מלחמה שסופנו לנצח. כל כך יהיו חללים מהמלחמה הזאת לגויים, למלחמת גוג ומגוג, עד שהנביא אומר בפירוש, 7 חודשים יעסקו עם ישראל לקבור אותם, יום ולילה עבודות לקברנים, לקבור את אלו החיילים של מלחמת גוג ומגוג. ואיפה יקברו אותם? הנביא אומר, סביב לכנרת. סביב לכנרת, שם עתיד להיות בית הקברות העולמי של כל חיילי גוג ומגוג. דרך העולם, שאויב שבא עליך, אתה לא הולך לקבור אותו, אבל עם ישראל כן יקברו אותם, וזה יהיה לשבח ולתעילה בעיני כל העולם כולו. האם ראיתם אדם שקובר את אויבו? ועם ישראל לכן יקברו אותם. 7 חודשים יערך זמן הקבורה, ויקברו אותם סביב הסמוך לים כנרת. המדרש אומר, הגמרא אומרת, מסרת ברכות דף י"ג, על המלחמה הזאת ועל הרושם שלה, שלא יישכח לעולם. אל תזכרו ראשונות, אתם תשכחו את כל הניסים שנעשו לכם בשעבוד מלכויות. כל פעם שנעשה לכם נס, הנס עם פורים, עם המן הרשע, הנס עם זה, תשכחו את כולם. קדמוניות, אל תתבוננו, זו יציאת מצרים, תשכחו את כל הניסים של יציאת מצרים. הנני עושה חדשה, אתה תצמח, תנה רב יוסף, זו מלחמת גוג ומגוג. שכל כך התפעלו מהניצחון ומהגבורה של הקדוש ברוך הוא, עד שכל הקודמים כבר לא יעלו בשם, עתידה יציאת מצרים להיות תפלה. פרעה הרשע, אחרי שספג 10 מכות, דם צפרדע, הכינים וכו', אפילו מכת בכורות וגם טבע בים, ועליו אנחנו שרים יום יום שירת הים, אומרים חז"ל, הוא ממאן לקבל תנחומים. ספגתי את המכה, המכה בהיסטוריה. מתי הוא נרגע? אומר המדרש בשמות רבה, מניין שאין פרעה מתנחם על אמונו עד שרואה את מפלת גוג, שנאמר, אותה יראה פרעה ינחם על אמונו. יגיד, יש קטן עליי, גמרנו, יש משהו יותר גדול ממה שאני ספגתי עד היום, אז הוא יירגע. אומרים חז"ל, פרעה באמת בהצטגננות ובכישוף שלו ראה את מלחמת גוג ומגוג העתידה. הוא השיג את זה, שילחמו כל 70 אומות בעם ישראל, אבל הוא חשב שיהיה להם כיליון. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד הקדוש ברוך הוא 70 נפש מעם ישראל יוצאי ירך יעקב למצרים. למה הוריד? בכוונה, סימן לדורות עולם. 70 נפש ירדו לשעבוד ויגאלו, להורות לך ש70 אומות העולם שיבואו ל70 נפש האלה לא יצליחו בזכות זה שאלו ירדו ונגאלו.
סימן לדורות עולם עשה הקדוש ברוך הוא ב-70 נפש זרע יעקב אבינו. אם כן רבותיי, זוהי מלחמה ומלחמה לא פשוטה. הפרטים שאני אמסור כאן בהמשך השיעור ונראה גם בפנים הזוהר, כולם אני חוזר ואומר ממקורות נאמנים, לא מתוך עיתונים ולא מתוך אנציקלופדיות ולא מתוך הוגי דעות ולא תחזיות ולא אנשי מיסטיקה וגם לא של אנשים רואי עתידות ולא גם של אחת מהרואה עתידות והמיסטיקנית אולי מספר אחד או פחות בעולם שהפכה להיות כבר בבא בבא ונגה אם שמעתם עליה. זאת אליל כבר, היא בולגרית, היא חזתה את מלחמת העולם השנייה, היא חזתה את שני הציפורים הנופלים בתאומים, היא חזתה הרבה דברים, לא ממנה אנחנו חיים ולא מפיה. כל מה שנמסור, וגם עוד אוסיף ואומר, כל מה שנמסור בשיעור הזה, לא מצאתי אותו בשום ספר מסודר, מאמר אחר מאמר, אלא מפרש מפה, גמרא משם, גמרא פה, זוהר שם, ואת הכל ליקדתי יחד, ואותם אמסור בשיעור שלפנינו בעזר השם. מלחמה גדולה זו, כבר ראה אותה יעקב אבינו עליו השלום. יעקב אבינו כשאומר בפרשת ויחי, אספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אומר המדרש רבה, מפלת גוג ומרגוג רצה להראות להם. את זה רצה יעקב אבינו לגלות לילדים שלו. בפרשת בעלותך כתוב וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד ושם השני מידד, ותנח עליהם הרוח והמה בכתובים והתנבאו במחנה והתנבאו ולא יספו. מה התנבאו אלדד ומידד? באה הגמרא במסכת סנהדרין ואומרת שם מה התנבאו? התנבאו רבי אליעזר אומר, רבי נחמן אומר, על עסקי גוג ומגוג היו מתנבאים. אלדד ומדד דיברו אז על המלחמה העתידית. מה התנבאו על המלחמה הזאת? באגדת בראשית כתוב, והתנבאו ולא יספו. היו מתנבאים ואומרים שאחרי מלחמת גוג ומגוג אין יותר גלות ואין יותר שיעבוד. זוהי המלחמה האחרונה בהיסטוריה שתהיה. אם כן רבותיי, לסיכום במילה אחת, מלחמת עולם לפנינו בסדר גודל עצום מאוד תחת חסות המלך גוג ומגוג. 70 אומות עולים סביב ירושלים, בראש הלוחמים יעמדו הישמעאלים. מה הפירוש בראש הלוחמים יעמדו הישמעאלים? מי ששמע את השיעורים הקודמים שלנו, שכאן אני אומר שני שורות בלבד מהנושא, יבין את ההמשך. בשיעור שנקרא ממשלת ישמעאל, כמדומני זה מספר 86, שם למדנו מהזוהר הקדוש שהישמעאלים יש להם זכות שליטה בארץ הקודש. מכוח זה שהם נימולים, עשו ברית מילה, עשו ברית מילה, עשו ברית מילה.